הלו? הלו? מי זה? מי? אבינימי! מה קורה אבינימי? אני אוהב אותך, תודה רבה. מה פה אתה מתקה עליי? טעות! רגע, אבי! נימי! אני כאן! בכל דקה אוהבי! מתעלה קופק אדום! הלו! אבינימי! רגע! טוב. ערב טוב לכולם. אני אומר לכולם, אני חוזר מכבי תל אביב עוד שנתיים, אפילו שנה הבאה. דיברתי עם ארם מלכה, דיברתי בטלפון, הוא רוצה אני חוזר מכבי תל אביב. כל האוהדים שאתם בלגן לבעלים של מכבי תל אביב. תודה רבה לכולם.